אני, כמו שאתה רואה אותי, אני לא יצאתי לחופשה איזה 10 שנים. לא יכולתי לשחרר, אתה מבין? אין לי מרגוע, אני מטורפת. יש לו ריח של טחינה קצת. עכשיו, מה קרה המזל שלי? שבזק הוציאו בית חכם. וואי, הנה אוריאלי, הבן שלי הגדול חזר הביתה. שים את השניצל, אני אפעיל לך. שניצל כבש, אני עושה לו. הילד הזה יאכל כבר דיר. אני בחופשה יושבת לי בבית חמותי, כי אני מדליקה ומחבלת האור. ככה היא חושבת שלבית יש דיבוק. חלמתי על העורבים, זה אומר שאני הולכת למות? זה פרי שאני הכי אוהבת הפרשסים. זה ספציפית קצת בוסר. בורקת לרוגע למדברים. כולם יושבים פה, אני רואה במלון כאלה יושבים, קוראים עיתון, קוראים בטאבלטים, לא יודעת מה, ואני מסתכלת על הבית! אני שמה לך מזגן, באבי. קובי, תשים לה פרי בתיק. קובי, זה אני, המזרום! כמו אלוהים אני. רק אמיתית. זה סיפור אהבה עם הטבע, אתם מבינים? לא לדחוף ביקשתי!